אני רוצה על הילדים את השיבור, עכשיו אני שוטר? תגיד את ה-ABC מא' ות' A, B, C, D, E, F, G, חלט, ארבו לא, לא יודע נו, נו, תספר, זוכר משהו תגיד ה-ABC איזה אבא אחד שמע שבצרפת יש לך מלמדים את הכלב עברית אמר לבן שלו, שמע, ימניאק, בוא, קח את הכלב למד אותו עברית בצרפת, קח $10,000, $5,000 בשבילך, $5,000 עולה השיעור של הלימודים של העברית, תלמד את הכלב. הילד הלך לצרפת, הלך לזונות, הלך לזונות, נהנה, מבסוט, בזבז כל $10,000. וואלה, כמה, מה אני אעשה עכשיו? אני אגיד לאבא שלי. קשר למחרת לאבא שלו, אבא אמר לו, נו, איך הכלב? לומד עברית, אומר לו, אל תדאג, אבא, הכלב לומד עברית, סבבה, חבל לך על הזמן. תגיד אבא, אתה עדיין שוכן עם הבחורה ההיא, הפקידה שלך? אומר לו, מי אמר לך? אומר לו, כלב. אומר לו, תשמע, יא מניאק, תשאיר את הכלב שמה, תן לו כפה ותחזור מהר לארץ. אללה, כלב שרמוט.